ערב טוב צופים יקרים, ברוכים הבאים לתוכנית השישית שלנו, כן, כן, פוד בלנקוס, אני זגאיה, נמצא איתי כאן יוני. ערב טוב. אז פתיח ומתחילים. עכשיו יהיה פתיח. אז מה שלומך יוני? ברוך השם, מה נשמע? מעולה. איך הייתה הנסיעה בצל האזעקות? נסיעה בסדר, הייתה בסדר. הגענו לדבר על ריאל מדריד, אין יותר טוב מזה. מעולה. אז הצופים שיראו את הפודקאסט והם רצים למקלטים, אז אנחנו מאחלים להם שיהיה להם ימים שקטים אמן. ושיצליחו לעבור את התקופה הזאת. אז אנחנו נתחיל עם המשחק הראשון, שהיה מול אספניול. תראה, במשחק הזה עצמו יש הרבה בעיות. בוא ככה תיתן לנו ראייה כללית על איך אתה ראית את המשחק מהזווית שלך. תשמע, בכל משחק אנחנו רואים בעיה או שתיים שצפות. יש הרבה מאוד בעיות, אבל לדעתי זה המשחק הכי טוב של ריאל מדריד העונה. וואלה. המשחק מול אספניול, סוף סוף ראית קצת יותר קצב, קצת יותר כימיה במגרש, קצת יותר את הטקטוקים בין השחקנים, רודריגו, אמבפה, גולר. ראית דברים יותר קבוצתיים מאשר כישרון אישי שיש בשפע, ומה שאנחנו צריכים זה הקבוצתיות, וברגע שזה יגיע, ריאל מדריד תראה אחרת. ראית, אנחנו נותנים 3-4 גולים במשחק, על סמך יכולת אישית ובלי קשר ליכולת קבוצתית כרגע. זהו, אז אני נגיד מחלק את המשחק הזה לשתי חלקים, כי ויניסיוס לא פתח, אז כן, אני יודע, אני מבין מה שאתה אומר, שהם עשו מסירות וזה, אבל בתכלס הם לא היו מסוכנים. כאילו, אם ויני לא היה נכנס, יש מצב שהמשחק היה נגמר 0-0. רואים את זה גם בסטטיסטיקה, דרך אגב. מחצית ראשונה, כמו כל המחצית הראשונה, דיברנו על זה, ונראה שאנחנו ממשיכים לדבר על זה שאנחנו לא כובשים שער אחד ב8 משחקים, לעומת 17 במחצית השנייה. וואו. גם הוא נכנס דקה 50, הבנתי שרצו להכניס אותו במחצית. הוא נכנס מיד אחרי הגול, אם אני לא טועה, אחרי הגול של אספניול, שער העצמי בעצם של קורטואה. כן. לא, זה נגע בשחקן בגלל זה. היה דיפלקשן, זה נחשב כשער העצמי של קורטואה, נסלח לו, זה לא טעות שלו, אין לו שום קשר לשער הזה. זה וסקס נגע בכדור? אני חושב שכן, אם אני לא טועה, קורה, אין מה לעשות, זה דיפלקשן, זה דברים שקורים חלק מכדורגל, אבל מה שאני בא להגיד, במחצית הראשונה, סטטיסטית היינו עם 1.16 XG, אם אני לא טועה, וסיימנו את המשחק במחצית השנייה עם 4.46 XG. השינוי הזה קורה אחרי שוויניסיוס נכנס. ויניסיוס הביא איתו ממד אחר, רודריגו נבחר לאיש המשחק במשחק הזה, אבל אני הייתי נותן את זה לויניסיוס, למרות שהוא שיחק רק 30 דקות, הוא הביא פשוט השפעה אחרת. זהו, רק עצם העובדה שהוא נכנס, הוא כבר ילחיץ אותם. אחרי זה הוא תוסיף לזה את האיכות שלו. הוא נכנס מיד אחרי השער של אספניול. ואחרי כמה התקפות. דקה, 2? כן. זה גם היה מסירה, לא? זה היה מסירה של רודריגו, שהוא מסר לו עם הפלש, לא? זה היה הגול הראשון? לא, זה לא היה הגול הראשון לדעתי. זה היה נראה לי השער השני. הגול הראשון היה של קרבחל. מקו השער. עם בלינגהם. נכון. כן, כן. מקו השער ממש. שער הכי קל בקריירה של קרבחל. בלינגהם עשה את רוב העבודה שם. כן, כן, חד משמעית. אבל ראו שאיך שוויניסיוס נכנס, פתאום כולם נהיו חצופים. בלינגהם, אמבפה, רודריגו. משהו שהם לא עשו מחצית. בלינגהם היה עוד לפני. כאילו, תשמע. לא, האמת שהוא נתן, הוא נכנס טוב למשחק, כן. כן, אתה מדבר על חוצפה מול שיפוט או מול... גם, הם כאילו קיבלו ביטחון כזה. אתה מכיר את זה שאתה, יש נגיד חבורה והחזק לא נמצא, ואז שהוא נמצא, כולם כזה מרגישים. כולם בריונים. כן, כמו בממשלה. כן ולא, כי גם לפני זה ראית את אמבפה מנסה ואת רודריגו מנסה בכנף שמאל, ואיך שהוא משחק בכנף שמאל ומקבל את העמדה שהוא אוהב, עדיין אמבפה... כל המשחק הולך לצד ימין, משהו הזוי. זה, אבל עדיין מרגיש שאמבפה בלחץ. הוא לא מורכז בסוף. אני לא חושב. הוא לא מורכז בסוף בביתות. אני לא חושב. אם אני לא טועה, הוא בעט הרבה על שחקנים, כאילו עם הכדור. קורה. תשמע, זה מראה על לחץ. הוא צריך להתרגל לעמדה הזאת, צריך להתרגל לזה שהוא חלוץ אמצעי. וזה לא משהו קל. אמנם הוא טוב בצד שמאל, אבל ויניסיוס טוב ממנו בצד שמאל.
וגם רודריגו יש מצב טוב עליו בצד שמאל, ואמבפה יש לו את האיכויות, אתה יודע, הנה 5 שערים, 7 משחקים. יש לו את סליחה, 5 שערים, 8 משחקים אני חושב. יש לו את הכדורגל, הוא יודע להפקיע את המספרים, ויש לו את המצבים, הוא השחקן שאיים הכי הרבה בליגה לשער של היריבה. אז המספרים עוד יבואו, שערים עוד יגיעו. גם ההרכב היה בהגנה מוזר קצת. כאילו, צ'ומני הבלם, עם מיליטאו? צ'ואמני מיליטאו ווסקס, וגרסיה, נכון? אני חושב שרודיגר שיחק. לא, רודיגר נכנס, אני זוכר. הוא נכנס דקה 70, משהו 80, משהו כזה. אוקיי, יכול להיות, אני לא זוכר בדיוק. לא, אני זוכר שהוא נכנס. אבל צ'ואמני שיחק, זה אני זוכר בוודאות. לא, צ'ואמני בסדר, כן. הגנה מוזרה, בסדר. היינו צריכים לתת לקרבחל את המנוחה שלו, באמת. אבל משחק כל משחק. תכלס הגול הגיע מצד של וסקס. וסקס בכללי, במשחק הזה, הוא עשה שם דברים שאתה אומר, איך הוא משחק עדיין בריאל מדריד. למרות שאנחנו נרחיב עליו בהמשך. תשמע, לוקאס וסקס הוא שחקן גיבוי. שחקן גיבוי טוב. אני אוהב אותו מאוד. לפעמים יש לו קור רוח, לפעמים יש לו דברים שהוא עושה שהם מטופשים. על משחק אחד אני לא אגיד עליו משהו רע, אבל קורה. זהו, אנחנו נדבר עליו בהמשך, על וסקס. גרסיה דווקא היה סבבה. גרסיה, אני מאמין שאנצ'לוטי רואה אותו בתור... אני אומר לך, הוא יהיה מגן שמאלי. לא צריך להביא את זה. עונה שעברה הוא לא קיבל את ההזדמנויות, עכשיו אנחנו רואים שהוא מקבל דקות באופן קבוע מאנצ'לוטי. אני חושב שאנצ'לוטי רואה בפרן גרסיה בתור הניגוד המוחלט של מנדי. כלומר, מנדי הוא מגן הגנתי, הכי טוב בעולם בתור הגנתי, אבל אין לו כלום בהתקפה. אבל השאלה היא... ואז בא פרן גרסיה, ואומר, מי צריך הגנה בכלל? אני הולך לתקוף, להפקיע, לבשל, בישל, אני חושב, שער אחד. במשחק הזה? כן, מול אספניול. כן? אני חושב שכן, אבל... היה אחד פנדל, אחד בלינגאם. פנדל, אנחנו נדבר על זה. לא, הוא לא בישל, אולי הוא היה חלק מההתקפה. היה חלק מהרבה התקפות. אבל, תשמע, משחק גדול שלו, אני מאוד מאוד רוצה לראות אותו יותר בריאל מדריד, כי אנחנו קבוצה שצריכה לתקוף. זה השאלה אם אתה רוצה אותו, כי הוא... בסדר, ההתקפה הוא טוב, אבל מה אתה צריך אותו בהתקפה? תכלס, אם יש לך את אמבפה, ויני ורודריגו. אז במשחק הזה ספציפית היינו צריכים. במשחק הזה לא היה את ויניסיוס ג'וניור. ויניסיוס, אתה יודע, לא אוהב את הבלבולים האלה, ואין לו מקום לדריבל. אז במשחקים כאלה הוא יהיה טוב, נגיד. כן, במשחקים כאלה הוא יהיה טוב. שנה שעברה במשחקים עם חוסל הוא היה טוב, כי תמיד היה לו מישהו להגביה לו. זהו, והשאלה אם... הוא צריך שיטה מסוימת בשביל להצליח. השאלה אם אפשר לשפר לו את ההגנה. נגיד קרבחל, מה הוא היה ככה מההתחלה טוב? קרבחל גם היה לו שנים לא טובות. נו, אז השאלה אם אפשר... אבל לא יודע, משהו בו לא מספיק פיזי, משהו בו במנטליות בגרסיה. הוא לא מספיק פיזי, משהו במנטליות שלו. כן, הוא צעיר, הוא בן 21, 22. אפשר לשפר לו את ההגנה טיפה. צריך לשלוח אותו לעוד שנה בליגה קשוחה. אני לא חושב שהוא צריך להישאר הגיבוי של... לא, אבל הוא לא ישחק הרבה. הוא לא ישחק הרבה, אבל הוא יקבל את הדקות שלו. הוא ייתן איזה 20-30 משחקים בעונה. אל תשכח, פוטנציאלית יש לנו בעונה 72 משחקים. זה המון. מנדי לא יכול להיות לבד שם. אגב, מנדי הוא נפצע הרבה גם. מי? מנדי יש לו הרבה היסטוריית פציעות. מנדי יש לו פציעות, וגם גרסיה, אגב, יש לו היסטוריית פציעות. אם דיברנו על מנדי, אנצ'לוטי בעצם אישר היום במסיבת עיתונאים, שהוא האריך חוזה עד 2027. כן, היה בשעה דיבור על זה. עכשיו נשאלת השאלה בעצם, אלפונסו דייביס. לא, אבל אל תשכח שעלה בחוזר בינואר. עלה בחוזר בינואר, אני לא הייתי בונה על זה. זהו, יש מצב שאנצ'לוטי בונה עליו מגן שמאלי. אני לא הייתי בונה על אלאבה, בכלל. נשאר לו עוד עונה, נכון? נשאר לו עוד עונה במדע. מעניין למה לא מעריכים לו. יש מצב שלא יעריכו לו. אני חושב שאחרי העונה הזאת... לא יעריכו לו, נכון? לא רק שלא ייתנו לו, אני לא חושב שהוא ימשיך בכדורגל. כן. ברמה כזאת, כאילו, אי אפשר לחזור אחרי פציעה כל כך ארוכה, עם היסטוריית פציעות כל כך גדולה, ולחזור ולהיות שחקן בטח ובטח ובטח בריאל מדריד, ברמה הזאת. ומבחינת אספניולי, היה לה מצבים במחצית הראשונה.
כאילו, לא בא להתגונן. אספניול היה לה מצבים. ראינו את קורטואה, לוקח כמה מצבים טובים. גם בגלל וסקס נראה לי, הם יותר הרגישו שם בנוח. תשמע, וגם גם גרסיה... וסקס וגם גרסיה, שניהם מגנים התקפיים. כן. אז פחות הייתה את העזרה בהגנה. בית שומני ירד כאילו יותר אחורה. כי הוא לא היה שומני קשר ירד יותר אחורי. אחורה, כן, ברור, מן הסתם. אז ההרכב הזה יחסית... זה מה, טוב, זה זה עבד. רוטציות. זה עבד. זה רוטציות גם. זה רוטציות, זה זה משחק חשוב. שאפשר לנוח. זה בו. חשוב, וצריך את המנוחות, והעונה עוד ארוכה, ויש מחזור אמצע שבוע, מחר מול הלווס. בברנבאו. כן. בברנבאו. אגב, משחק לא פשוט, אנחנו נדבר על זה בהמשך. וניצחו, אם אני לא טועה, שנה שעברה. אני לא בטוח. זה הסמל שלהם כחול, לא? הסמל שלהם כן, ככה. כן. אבל אפרופו ניצחו עונה שעברה, ריאל לא הפסידה 38 משחקי ליגה. העונה שעברה אלה... 38 משחקי ליגה, ועכשיו שים לנתון הזה. עוד 5 משחקים, אם אנחנו תשבור ננצח, שיא? אנחנו נשווה את השיא. של זידן? של ברצלונה. השיא הוא של ברצלונה, 43 משחקים. עוד 5 משחקים, אנחנו מול ברצלונה. את תשכח מאז יום ראשון. אנחנו עוד נגיע לזה תכף, אבל אם אנחנו נמשיך ברצף הזה ולא נפסיד, המשחק ה-43 שאמור להשוות את השיא, יהיה מול ברצלונה. וואו. זה אמור להיות טירוף. וזה בברנבאו, לא? המשחק הראשון אני חושב שהוא בברנבאו, אבל זה אמור להיות משהו טירוף. תחשוב לך... זה משחק, כן. תחשוב לך דבר... גם זה תקופה שאמבפה כבר יותר בעניינים. כן, חד משמעי. 38 משחקים ללא הפסד. זה עונה שלמה. בעונה יש 38 משחקים. אתה לא הפסדת... זה היה איזה עונה כזאת, נראה לי מוריניו. הייתה עונה שלא הפסדנו. לא הייתה עונה ללא הפסדים. או הפסד אחד. לא, אני זוכר עונה שלקחנו איזה 100 נקודות. כן, 102 אם אני לא טועה. אז עכשיו, אוקיי, אתה רוצה עוד להרחיב על המשחק אספניול? מודריץ', אפשר לדבר על מודריץ', שהיה לו משחק גדול, עם 6 מסירות מפתח רק במחצית הראשונה, כולל 2 מצבים לכיבוש, ו105 נגיעות בכדור, שזה הכי הרבה על כל המגרש. תשמע, הוא אמנם בן 39, והוא אמנם ירד קצת ברמה, אבל הוא עדיין פה. מתי הוא יצא? אתה מסבך אותי בשאלות, כבר דיברנו על זה פודקאסט קודם, שהזיכרון שלי לא הכי טוב. זה, אבל מה אתה לוקח במשחק הזה? את הכניסה של ויניסיוס? הכניסה של ויניסיוס, אני חושב שהוא... זה מה שהזכרו. תשמע, אני חושב שמשהו למד בקיץ, וקצת עונה שעברה הוא התחיל עם זה, את הטרבלה. תשמע, הוא הוסיף לארסנל שלו עוד נשק. מודריץ'. מודריץ'. הוא הכניס את המסירה האיקונית של מודריץ' לארסנל הנשקים שלו, והוא למד לעשות את זה בצורה פנטסטית. הבישול לרודריגו, תשמע, זה בישול גאוני. זהו, אני קולט אותו במשחקים האחרונים, שהוא מנסה לבשל הרבה. הוא מנסה עם הטרבלה, אני לא יודע, בגלל שזה לא צפוי. תשמע, בסופו של דבר, אם אתה עושה את זה נכון... אתה ראית את המהלך בדיוק? ראית מאיפה רודריגו בא? אני ראיתי מאיפה רודריגו בא, תשמע, זה תנועה, כאילו, גם שרודריגו יראה את ה... זה כימיה, אחי. זה כימיה, זה חד משמעית כימיה. חד משמעית כימיה, ואם ויניסיוס ימשיך עם זה, וימשיך להרחיב את המאגר נשקים שלו, תשמע, יש פה... כל כניסה שלו, הם מסוכן. הוא יהיה כמו התקופה שרונלדו, כמו שרונלדו היה נכנס. ההשפעה שלו על המשחק. מטורף, מטורף. אוקיי, אז המשחק מול אספניול. טוב, עכשיו אנחנו נעבור לבעיה שלנו. אגב, במשחק מול אספניול, בלין גם נראה שקיבל מכה. זה, אנחנו נדבר על זה. תשאיר כן, אנחנו נדבר על זה, יש לנו נושא על זה. אני רוצה לדבר עכשיו על המגן השמאלי. אפרופו אמרת שהוא מנדי חתם על חוזה, כן? זהו, עכשיו, מינואר אפשר להחתים את דייביס, נכון? תכלס, מבחינה חוקית. מבחינה חוקית אפשר... השאלה אם המועדון לא ירד מזה. אתה יודע על זה משהו? אין יותר מדי דברים חדשים. היום פורסם האמת שאלפונסו דייביס דיבר על זה, והוא לא דיבר ישירות על ריאל מדריד, הוא אמר שכרגע הוא בביירן מינכן, הוא נותן את כל כולו, וביירן מינכן תמיד בלב שלו.
נשמע כמו הכנת הקרקע לפרידה. אני חושב שהוא סיכם את התנאים שלו עם... אני לא יודע אם ריאל מדריד, אם הוא יגיע לפה, אבל הוא מכין את הקרקע לקראת עזיבת ביירן מינכן. תראה, החתימה של מנדי זה תקופה מוזרה. יש מצב שהם קיבלו ממנו ברקס מדייביס, בגלל זה החתימו את מנדי? אני לא חושב, כי אנצ'לוטי מהרגע הראשון אמר, אני רוצה את מנדי פה, מנדי חשוב לי. אז למה החתימו אותו דווקא, כאילו עכשיו? כנראה שעכשיו הגיעו להסכמות, שמע, אני חושב שמתחילת יולי זה כבר בדיבורים, ומנסים לעשות חוזה, ועורכי דין, וגישורים. בסופו של דבר הגיעו לחתימה, הגיעו לרגע הזה, וברוך השם, תודה לאל. למרות שאני לא מת על מנדי בתור שחקן, בחלק ההגנתי הוא נותן לאנצ'לוטי את הבלנס המושלם, שאנצ'לוטי כל הזמן מדבר על זה, שצריך את האיזון, וזה התפקיד של מנדי בעצם. זהו, אז עכשיו אם החתמת את מנדי, אז תשמע, מנדי, מה אנצ'לוטי אמר? מנדי המגן שמאלי הכי טוב בעולם. נכון, הוא אמר את זה? עכשיו, החתמתם את מנדי, זאת אומרת שאני לא רואה מצב שעכשיו מביאים את אלפונסון דייביס. כאילו אין מצב שמנדי כאילו הסכים להישאר, שאלפונסון דייביס יהיה כאילו בריאל. יותר מזה, יותר קשה לי להאמין שאלפונסו דייביס יסכים לבוא לריאל כשהוא יודע כשמנדי פה. כי מנדי יישאר המגן הראשון. בגלל זה אמרתי לך, זה מוזר שהחתימו אותו עכשיו. דייביס יגיע, הוא יהיה רוטציה. אבל אם אתה לוקח בחשבון את היסטוריית הפציעות של מנדי, זה הגיוני. ואני מאמין שאם אלפונסו דייביס יגיע, אז פרן לא יישאר. לא, הוא עצמו כן, הוא מבחינה אישית לא שווה. אז הוא כן יהיה מגן שני. השאלה אם זה מה שאלפונסו דייביס רוצה בקריירה שלו, אני מעריך שלא. הנה, אז הפודקאסט הזה מצולם, אני חושב שדייביס ברקס, נתן ברקס, לכן החתימו עכשיו את מנדי. זה מצולם, אבל אנחנו לעולם לא נדע מה באמת קרה. לא, ואז בינואר אתה תראה. אנחנו לא, מעריך שלא נדע למה זה קרה בטיימינג הזה ספציפית, אבל... אני אמרתי לך אז בפודקאסט הראשון, שפרן גרסיה מזכיר את קרבחל, ואתה התווכחת איתי. אני מאמין בגרסיה, אני חושב שעוד איזה 3 שנים הוא הולך להיות מגן מטורף. כאילו גם מבחינה הגנתית פסיכי, וגם התקפה, כאילו יהיה לו ביטחון מטורף. אני מסכים איתך חלקית. הגנתית אני לא חושב שפרן אי פעם יהיה בטופ לבל. אף פעם, אני לא חושב שזה למה אבל? אני לא חושב שיש לו את זה הגנתית, אני חושב שהוא... חכה, מה, זה עונה זה יש לו, לא? שנייה? תשמע... שראשונה הוא לא שחק בכלל. הוא טוב הגנתית. להשתפר מעבר לזה הוא יכול, להגיע לטופ לבל ההגנתי, לצערי אין לו את זה. אני מאוד אוהב אותו, אני מאוד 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 אוהב אותו, אבל הוא מגן שאם אני הייתי בוחר ללכת לשחק בגרמניה. עקבת אחריו משחק בקבוצה שהוא היה בה, איך קוראים לה? ראיו? ראיו. עקבת אחריו, הוא היה פסיכי שם. הוא היה מצוין, בסטנדרט של ראיו. אנחנו לא ראיו, אנחנו ריאל מדריד. בגלל אמרתי לך, עוד 3-4 שנים הוא הולך להיות... יכול להיות, אבל גם בראיו. גם את תשכח שהמאמן שלו יהיה לא אנצ'לוטי. איך קוראים לו? רגע, חכה, אל תגיד את השם, אנחנו כולנו מחכים לו. לא, זה כבר יהיה. אנחנו כולנו מחכים לו, והוא גם קצת מתחיל לגמגם בגרמניה שם. כן? מתחילים קצת בעיות בלברקוזן. הם עשו עונה צי, מה אתה רוצה? כן, אחרי עונה כזאת, אי אפשר לשמור על יציבות עוד עונה ככה בדיוק. וגם ביירן... אבל זה קצת מתחיל לגמגם, לא שאני צופה איזה בעיות כלשהם מבחינתו, אבל כן, הכל מצביע על זה שהשם הזה הולך להיות המאמן. בליגת האלופות גם, נכון? הם גם בליגת האלופות, אז תהיה להם קשה, גרמניה. עונה קשה, שהם לא צריכים להתרכז רק בליגה, אלא גם ליגת האלופות. עונה שעברה הם הגיעו לגמר הליגה האירופית והפסידו 3-0 לאטלנטה. בגמר, לא, בגמר, כן. משלושה של לוקמן. הפתיעו אותם. טוב, בסדר. מה, אם אני פרן גרסיה, אני הולך לשחק בגרמניה, שם הגנות פתוחות, משחקים עם 5 הגנה בדרך כלל, לקבוצות הגרמניות שהמגנים... אמרתי לך, הוא צריך איזה עונה. שהמגנים מאוד תוקפים. הוא צריך להיכנס איזה עונה אחת. לא, אבל אני מדבר על זה באופן קבוע, כי אם הוא ישחק בגרמניה, הוא כל כך יתפתח בתור המגן ההתקפי שהוא, ולמה שהוא ירצה לחזור להיות מגן הגנתי, שהוא יודע איזה איכויות יש לו בעמדה הזאת ספציפית,
של המגן שבאמת כן, יש אבל לו את החופש אל לתקוף. תשכח, הוא רוצה, החלום שלו להיות בריאל. חלום שלו להיות בריאל, גם ברור. תחשוב, השאלה אם אחרי הוא ירצה העונה להישאר פה מגן שלישי. אבל אחרי העונה של חוסלו, אז כל מי שחקני הנוער שחלמו אי פעם להיות בריאל ולהצליח, הוא פתח להם פה דלת תשמע, אני אגיד לך את זה ככה. אם אלפונסו דייביס חותם, פרן גרסיה, ופרן גרסיה נשאר כמובן, הוא לעולם לא יהיה שחקן טוב. אני לא מאמין שדייביס... הוא לעולם לא יוכל להתפתח. אז אם דייביס חותם, אני לא מאמין שזה יקרה. אבל אם זה קורה, פרן חייב לעזוב, לעשות הכל בשביל לעזוב, לצערו לוותר על החלום. הוא עד 26, לא? 7? עד 2028 אפילו. כן? זה הרבה. אוהבים לתת פה לצעירים חוזה. יש כסף. חוזה ארוך. אז זהו, אז דיברנו על פרן גרסיה, והאם צריך להביא את דייביס. אני אמרתי שדייביס כנראה החליט לא להגיע לריאל, לכן החתימו את מנדי, ואתה לא מסכים איתי. עכשיו אנחנו נדבר על בלינגהם ועל הגב שלו. תראה, הכתף. אני חושב שהכתף, אין מצב שהכתף לא מפריע לו לשחק. כאילו, אין מצב שזה לא משפיע עליו. כי ראית אותו, העונה הראשונה, הוא היה פסיכי. כאילו, רואים שמה שמציק לו. ובמשחק דווקא נגד אספניול ראו איזה יותר. כי ראית כמה פעמים הוא נופל על הכתף? נראה שגם שחקנים מחפשים את זה. טוב, אני חושב שעדיף לעשות לו את הניתוח, לשקם אותו, ואז שיחזור. אז אני מבין בדיוק על מה אתה מדבר. אני ראיתי את המשחק מול אספניול, וכל הזמן הוא נופל על הכתף ומחזיק את הכתף. הוא נפל את זה הרבה פעמים על ואתה רואה את כל הלבן שיש לו פה, כאילו, מהסד יש לו תחבושת שם. היה לו שם סד, גבס, האם אני לא טועה, חצי גבס. כן, שזה מחזק לו את זה. תשמע, עם כל הקושי, הייתי מוותר על בלינגהם לתקופה של חודש, חודשיים. זה יותר, זה... ראו את זה מול אספניול, זה היה בולט מאוד מאוד לעין. הוא חייב לעבור את הניתוח, לסדר את זה. הבעיה, הוא לא מוכן לעשות את זה. הוא לא רוצה? הוא רוצה לשחק מול הלווס מחר, למרות שהוא חשי נוחות. אחי, הוא לא אותו שחקן. אנצ'לוטי רוצה להניח אותו בספסל משחק אחד. שחקן אחר. והיום פורסם בתקשורת, בלינגהם אמר, לא, אני רוצה לשחק. וזה מסוכן. אגב, קרבחל לא יתאמן. קרבחל כנראה יהיה בחוץ, הוא גם, ראינו אותו מקבל מכה מול אספניול. טוב, הייתה לו עונה חזקה, כאילו, טורפת. קרבחל העונה הכי טובה בקריירה שלו. צריך לתת לו דווקא מנוחה. לשחקנים כאלה צריך לתת מנוחה. בלינגהם, קרבחל. אגדת מועדון. ואם כבר אגדת מועדון, היום בדיוק, לפני 71 שנה, אלפרדו די סטפנו עושה הופעת בכורה בברנבאו. 71 שנה. וואי. אתה טוב בהיסטוריה. אני עושה שיעורי בית לפני שאני מגיע לפה. אז אתה אומר בלינגהם חייב ניתוח, כמוני. בלינגהם חייב ניתוח, תשמע, זה במשחק מול אספניול, זה היה ברור לעין. גם תשמע, זה לא שהוא לא אותו שחקן. זה מערכים שונים. שנה שעברה שיחקנו ביהלום, שהוא השדור סטרייקר בעצם. לא, דיברתי מבחינת איך הוא ניגש למשחק. מבחינה, רואים שם משהו. ברמה הפיזית. קודם כל הוא נזהר. לא שהוא מפחד, הוא לא כזה נזהר. הוא לא כזה נזהר. הוא כן מפחד על הכתף, כי פציעה כזאת, אם זה יחמיר, זה יכול לקחת חודשים. זוכר אותו עונה שעברה? בטח שאני זוכר אותו עונה שעברה. זוכר איך הוא קופץ על ה... בטח, כמו הכביש הוא היה לוקח את הכדורים. ואיפה עכשיו הוא לא עושה את זה? הוא גם בתפקיד שונה. לא, אבל הוא לא עושה, שהוא נלחם נגיד עם שחקן, אתה רואה שהוא לא דוחף עד 100, הוא דוחף עד 90. אני לא בטוח שזה קשור כל כך, כי אתה יודע מה קשור הכתף ללשלוח את הרגל. אז עכשיו המכות שהוא חטף אספניול, זה גרם לו, הוא לא ישחק משחק הבא. הוא צפוי לפתוח. כן? הוא צפוי לפתוח. הוא עבר את זה? בדקו אותו? אמרתי, הוא רוצה לשחק, הוא לא מעניין אותו. לא, אבל בדקו אותו? בדקו אותו, הוא בסדר, הוא יכול לשחק. אנצ'לוטי מעדיף לספסל אותו, לתת לו לנוח. אתה יודע, משחק מול הלווס, יש לך אתלטיקו מדריד ביום ראשון. אתה צריך לעשות את המנוחות האלה, לעשות את הרוטציה. תשמע, אבל עונה שעברה, המערך שהוא שיחק בו, כאילו התפקיד שנתנו לו, זה כי היה לנו מצוקת חלוץ. נכון. והתפקיד האורגינל שלו זה מה שהוא משחק עכשיו. ככה הוא בא מדורטמונד. תשמע, הוא בן 20. לא חושב
יש לו איזו הגדרה כבר שאומר לו, אתה בוקס טו בוקס לא, עכשיו. אבל נגיד, אנג'לוטי הוריד את אחורה, סבבה, זה לא... אין בעיה עם זה זה. לא שאתה לוקח אין בעיה עם זה. את קבבינגה, שם אותו מגן שמאלי. אין בעיה עם זה זה. משהו שהוא מכיר. הוא מכיר, הוא יודע, הוא עושה את זה מעולה. אבל אתה יודע, בכל זאת, הכתף, זה כואב. זה כואב, אתה ראית אותו נאנק מכאבים. אני אישית, אם הוא באמת רוצה להמשיך לשחק, משאיר אותו עד הקלאסיקו. עוד כמה משחקים, עוד חודש וחצי בערך, חודש. ואז לך, תנוח, תעשה את הניתוח שלך, תעבור חודש, חודשיים, כמה שצריך, ותחזור אלינו למאני טיים שאתה קשיר 100%. כן, תצטרך לחזור לכושר משחק. אבל נראה לי שאם לא עשו לו עד עכשיו את הניתוח, מחכים לקיץ הבא. יכול להיות, אני מקווה מאוד שלא. כאילו, מה הזמן הכי יותר טוב מתחילת עונה? אין זמן יותר טוב מהקיץ. מתחילת עונה, לא, גם מתחילת עונה. זהו, אחרי היורו יכלו לשלוח אותו לניתוח. מצד אחד כן. מצד שני, אתה אומר, רגע, עכשיו אנחנו רואים שבקדם עונה לא היה לנו את השחקנים, ועכשיו חסרה לנו הכימיה במשחק. אז אולי זה לא הזמן הכי טוב. כן, אבל לא רואים מצב שמנתחים אותו בפברואר, בינואר. אני גם לא רואה מצב כזה. אז זה רק בקיץ. אני גם לא רואה מצב כזה, אלא אם כן הוא ייפצע לפני, וזה יהיה באמת משהו שאי אפשר להמשיך לשחק ככה. חבל, דווקא אנחנו צריכים אותו עכשיו בגלל שקרוס לא נמצא. היינו צריכים אותו דווקא, את הבנינגהם ששנה שעברה. חשבתי שנעבור פרק בלי טוני קרוס, הסתבר שאי אפשר. קשה, אתה רואה, אתם משחקים ואין מישהו שמנהל את המשחק. מודריץ' הוא מנסה, אבל זה לא... תשמע, אני גם במשחק אגב מול שטוטגרט, וגם במשחק מול אספניול, הבנתי עד כמה מודריץ' יהיה חשוב העונה בריאל מדריד. הוא סופר סופר חשוב. אנחנו נהיה חייבים אותו העונה, כי הוא... במיוחד עם בלינגהם עושה ניתוח. גם אם כן וגם אם לא. הוא הכי יצירתי שיש. וגם דיאז בחוץ כמה חודשים. דיאז בחוץ עד לדצמבר, נכון לעכשיו. אז בכלל לא היה ניתוח. אגב פציעות, חקובו רמון, הבלם מהנוער, חזר לאימונים, הוא מתאמן בקבוצה הראשונה. יפה. אוקיי, אז זה הגב של בנינגהם. טוב, נראה מתי יעשו לו את הניתוח. עכשיו אנחנו נעבור לשיפוט. תראה, אני עובר ברשתות החברתיות, אני רואה תמיד, השופט איתכם, קניתם את השופטים, ואני רואה משחקים של ריאל, ואני נגנב כאילו איך השופטים עושים בכוונה לריאל. אז בוא תסביר לי את זה. תשמע, אומנם קיבלנו 5 פנדלים, 4 פנדלים, אבל אף אחד מהם לא היה פה משהו שניתן לנו, או משהו שלא היה. זה פנדלים 100%. אם ברצלונה לא היו מקבלים פנדלים דומים, היה פה ויכוח אחר לגמרי, של עוד פעם השופטים לא עוזרים, ושוב השופטים עם ריאל ולוקחים לברצלונה. וכשזה מגיע לריאל, זה נהיה פופולרי להגיד ורדריד והשופטים ושחיתות. אני לא אגיד מי המועדון שמואשם. אבל רגע, מה הטענות של הקהל ברשתות? הפנדלים? הפנדלים, השריקות הקטנות. למרות שכל השריקות הקטנות אני רואה את המשחק ואני נגנב. אני רואה את המשחק. אתמול קיבלנו שלשום צהובים על אנשים שעושים ככה. בלינגהם קיבל צהוב בצדק, עשו התנועה שקצת לא זה. ויני, תשמע, בווינר יש אימורים, לשים שחקן יקבל צהוב, זה בנקר. זה בנקר ויני. גם אם הוא יעשה הכל נכון, הוא יקבל צהוב, זה משהו הזוי, הזוי, הזוי. אז השופטים לא לטובתנו קיצר. תשמע, בספרד זה תמיד היה ככה. יש לך את הקבוצות שהן אמורות לתת את ההצגה, ויש לך את השופט. והשופט באף משחק, גם לא של ברצלונה, כי השיפוט גרוע בכל המשחקים. השופט לא איתנו ולא עם ברצלונה ולא עם אתלטיקו, הוא פשוט גרוע. בכללי נראה לי השיפוט בספרד גרועים. הם פשוט גרועים. השופטים שם גרועים. בלינגהם, אם יורשה לי להגיד פה במיקרופון, אמר לשופט פאקינג שיט, על זה הוא קיבל צהוב ועל התנועה. אבל רואים, השופטים הכי טובים בליגת האלופות, וזה הם לא מספרד. חוץ מכמה שלוקחים, כמו הרננדס, שזה השופט הכי גרוע בספרד לדעתי, אני לא יודע מה עושה בליגת האלופות. אבל רואים שהרמת שיפוט שלהם לא משהו. הרמת שיפוט בספרד היא הכי גרועה שאני ראיתי בכדורגל. שופטים שבאים לקחת את ההצגה, לא מעניין אותם הקבוצות, לא מעניין אותם כלום. הם מרכז המגרש, ככה זה מרגיש לי. אתה זוכר מה היה השנה שעברה? אני זוכר. עם השופט ההוא.
אתה מדבר על המשחק מול ולנסיה, אני מניח. כן, עם ההתקפה האחרונה. עם בלינגהם, דקה 96, כבש שער, השופט אומר שרקתי. והשופטים לטובתנו, אתה מבין? תמיד ידברו. תשמע, קשה להיות הקבוצה הכי פופולרית, הכי אהודה, הכי טובה בהיסטוריה. אבל בוא תסביר לי על איך... תראה, הוא תפס את הנדריק, איזה 8 צעדים, איך על זה הם מתווכחים של הפנדל. זה היה בחוץ, והוא התחיל לתפוס אותם שם, אבל... לא, אבל יש חוק. זהו, זה מה שאני בא להגיד. עזוב חוק. באינטרנט זה קל. רואים שהוא תופס אותו כאילו איזה מסלול, איך זה לא פנדל? הוא תפס אותו וחנק אותו, אני הייתי... והנדריק, מה שהוא עשה שם, פשוט טנק. איך הוא עצר את טנק עם מהירות של פרארי. כן, הוא חזק. ואנשים אמרו שהוא לא התמודד עם הפיזיות בליגה הספרדית. לא, הוא חזק, ראיתי אותו בתקצירים. הבן אדם בנוי, גם בפרק הראשון אמרתי לך שרואים שהוא בנוי, והוא בשל גם. הביתה שלו זה בן אדם בנוי. הביתה של הגול הקודם, זה רק אנשים חזקים בועטים ככה. עזוב. זה רק הביתה הזאת מול שטוטגרד. אנשים שעומדים פיזי חזק על האדמה. ויני פה, אמבפה פה, ומה הנדריק עושה? בובי בועט. הוא ראה לפני 70 שנה שבובי צ'רלטון בעט מצב כזה, אז הוא גם צריך. אז זה היה פנדל שלא... קיצר, השופטים לא לטובתנו. שופטים לא לטובת אף אחד. שופטים פשוט גרועים מהיסוד בספרד. פשוט... אם אני חביר טאבס, הנשיא של המנהלת, יכול לקחת את ההחלטות האלה, אני מפטר חצי מהשיפוט בספרד ומביא שופטים זרים, לעשות דבר כאילו רגולציה שלא הייתה כמו באל נסר. כן, אחי, רגולציה שלא הייתה בכדורגל העולמי. וואו, זה ישפר. אבל מישהו צריך להעמיד מול הכדורגל הספרדי, ובמיוחד מול ההתאחדות, מושחתת מהיסוד, צריך לעשות שם שינוי משמעותי. ואני לא מדבר עכשיו על יריבה ברצלונה, יש שם שחיתות בסיסית, שכל מה שמעניין אותם זה הכסף וההצגה. כן, הם רצו לשבות, לא אנצ'לוטי והמאמנים. הם רוצים לשבות, אבל זה לא בגלל השיפוט. לא, בגלל ההנהלה. בגלל הליגה. גם בגלל הליגה וגם בגלל עומס המשחקים. אגב, השביתות מאוימות על ידי כל הקבוצות באירופה. זהו, תראה, יום שבת היה, עכשיו יש משחק. טוב. זה השופטים, עכשיו אנחנו נדבר על וסקס, והאם מקומו בריאל מדריד. כן. מה אתה חושב על זה? כן, מקומו בריאל מדריד. אני אגיד את זה בקצרה, הכי בקצרה שאפשר. אז אני ארחיב, כאילו, חוץ מקרבחל את מי יש לכם לשים שם? כאילו... תשמע, אתה יכול להביא שחקן... אפשר לשים את מיליטאו לפעמים, אבל אין לך... נגיד עכשיו קרבחל נפצע איזה חודשיים, אתה לא יכול לשים את מיליטאו כל הזמן מגן ימני, אז יש לך את וסקס בינתיים. בעונתו האחרונה. אבל אני זוכר שאני ואתה דיברנו על הבעיה הזאת שאנחנו לא בונים מגן ימני לעתיד. ועכשיו אנחנו שלמים על זה, הנה, משחק קודם. יבואו קבוצות חזקות, ינצלו את זה. הם ילכו על הצד של קרבחל, של וסקס. שאתה בונה אותו לעתיד, כנראה שהוא היה חסר ניסיון ולא היה מצליח לעשות יותר וסקס. אבל כן צריך להתחיל לחשוב על זה. זהו, הנה, אתה אמרת עכשיו שקרבחל לא יתאמן. קרבחל לא יתאמן. אז מחר הוא לא ישחק בטח. מחר הוא סביר להניח שלא ישחק. אז לך תדע אם הוא לא יבריא עד יום ראשון, אז יום ראשון וסקס אמור לפתוח. אתה רואה אותו מתמודד? אני לא מאמין שזה משהו כזה חמור, אני מאמין שזה איזה מכה קטנה. יכול להיות שהוא גם ישחק מחר, אתה יודע, יכול להיות שהוא לא יתאמן וישחק. אני לא חושב שזה משהו שישפיע על אתלטיקו מדריד, על המשחק שלה מולם, אבל כן מעניין לראות איך זה יתפתח שם. כי מגן ימני אנחנו חייבים להביא. למה עדיין לא... אין דיבורים על זה אפילו. דיברנו על זה פרק קודם. לא, אין דיבורים על... נכון, תגיד, יש לך עמדות אצל ריאל, הנה, יהיה מגן שמאלי, מדברים על אלפונסו. נכון. בלם, אומרים נביא את ההוא, נביא. על מגן ימני עוד לא שמעתי. כאילו כמה שנים כבר לא שמעתי. כי אין תוכנית רכש עדיין לגבי המגן ימני שאנחנו יודעים לפחות. חוץ מההוא, לא? מליברפול. טרנט אלכסנדר ארנולד. נכון, חוץ ממנו. כן, חוץ ממנו אין שום איזה שם בסוללת שמות שריאל תמיד מעמידה. אבל זה דברים שהם קורים בדרך כלל בינואר שמתחילים לתכנן את העונה הבאה. כי רק התחלנו את העונה, בוא רגע נתקדם, נראה מה קורה עכשיו, בוא ניתן לזה חצי עונה לראות את הרמה של כולם, אתה יודע, אי אפשר לשפוט גם לפי משחק אחד,
ואחרי זה יש את הישיבת צוות, ישיבת ההנהלה, עושים תוכנית רכש, שולחים סקאוטים, בודקים שחקנים, ואני כולי מתפלל כשיגיע מאמן שבגרמניה כרגע, אהוב ליבנו, יביא משם. שיביא איתו את המגן ימני שלו. אבל תראה, אחרי העונה של קרבחל שנה שעברה, שהייתה עצימה, כאילו עד אוגוסט, לא? עד מתי המשחקים? כן, עד בערך אוגוסט, קצת לפני. עד אוגוסט. תשמע, הוא הולך להיפצע הרבה השנה. נקווה שלו. לא, הוא ייפצע, זה אני מבטיח לך. יש לו את הפציעות שלו. הוא מבוגר והוא נתן עונה חזקה. הוא נתן עונה מאוד אינטנסיבית. והעונה השנה עמוסה. כן, עוד עונה מאוד עמוסה, הכי עמוסה בהיסטוריה. אנחנו תקועים עם וסקס. לא יקרא לזה תקועים, אני לא יודע, אני אוהב את וסקס מאוד. תשמע, אני ראיתי אותו נגד אספניול, בסדר, משחק אחד, איפה כל הפעמים, ואיפה הפנדלים הקרי רוח, ואיפה... תשמע, בסופו של דבר זה משחק. זה מרגיש לי שהוא כמו גרסיה, אתה מבין? כאילו, אנחנו רוצים לתת לו... יש לו את החסד הזה של אהבת קהל. יש לך איזה 8 שחקני הרכב, שאתה אומר, ריאל מדריד. אתה מבין? תשמע, וסקס, אפשר לקרוא לו שחקן מאוד אהוב על הקהל. כאילו, שחקן שהוא פה, הוא יודע שהוא גיבוי, הוא מקבל את המצב, והוא בחיים לא אמר איזה מילה בתקשורת, או איזה משהו על המעמד שלו, בניגוד לרודריגו, שהוכיח לנו איזה משחק נתן. הוא גדול, הוא מבוגר. נכון. הוא כבר לא צעיר, אבל בכל אופן, כאילו, הבנת את הכוונה שלי. לא, הוא נאמן, כן, הוא מדרידיסט. אוהדי ריאל אוהבים את זה, אוהבים שיש שחקן שהוא מדרידיסטה, טהור בלב. בניגוד להרבה לא שלא אהבו. אבל, תשמע, משחק אחד רע, לא נורא. יש עוד עונה שלמה לתקן את זה. אני מפחד פשוט, אם קרבחל לא יהיה במשחקים גדולים. אז אנצ'לוטי יצטרך למצוא את הפתרונות, ואני אגב לא הייתי פוסל את האפשרות שפדה ישחק שם איזה משחק או שתיים. אתה יודע גם מה מפחיד אותי? כי גם מיליטאו, נגיד, הוא לא... תגיד לי, אתה, מיליטאו, אתה סומך עליו? אתה סומך על מיליטאו 100%? נכון שאתה אומר, יש מצב שהוא יפקשש פה ושם? תמיד יש מצב שהוא יפקשש. מיליטאו, יש לו היסטוריה של כמה פקשושים פה ושם. אז תחשוב, גם הוא, משחק נגד, יש לנו נגד ליברפול, לא? ליגת האלופות. יש לנו נגד ליברפול משחק, כן. לא עכשיו, אבל יגיע. קלאסיקו, דרבי, זה. כן, יש לנו במשחקים הקרובים, האמת משחקים מאוד קשים. אנחנו נגד אלאבס בבית, אתלטיקו בחוץ, ויאריאל בבית, סלטה ויגו בחוץ, ברצלונה בבית, ואז ולנסיה בחוץ. והכל ראשון שלישי? שבת שלישי? לא. זה משבוע לשבוע? כן, אבל תשמע, זה רצף משחקים, 6 משחקים. בגלל זה אמרתי לך, קרבחל יכול להיפצע, זה משחקים שהולך להשקיע. הדבר שמנחם הוא שקמבינגה חוזר. קמבינגה חוזר, הציפייה היא, המטרה שלו יותר נכון, זה להיות קשיר כבר לאתלטיקו מדריד. אני אישית מעריך שריאל מדריד תתחיל לשחק טוב. אם הוא יחזור? כשקמבינגה יחזור, ואני אמרתי לחבר... במקומי הוא יהיה. דיברתי עם חבר... מודריץ'? אני מאמין שכן. אבל דיברתי עם חבר בזמן המשחק מול אספניול, אמרתי, ריאל תתחיל להיראות טוב, בדיוק 2 משחקים אחרי שקמבינגה יהיה בהרכב. זהו. מה אתה חושב, הוא ייתן את הקונטרה לקרוס, או ש... הוא ייתן את הקונטרה לצ'ואמני. אני חושב שהוא וצ'ואמני יתופקדו כקשרים אחוריים, כמו שנה שעברה, שהיית צריך את 2 קשרים אחוריים, צ'ואמני וקרוס. אבל בקמבינגה עולה קצת קדימה. כן, אז אני חושב שצ'ואמני יהיה הקשר האחורי, שממש העוגן מאחורה ועומד ומחכה לכדורים. קמבינגה גם יהיה משהו בסגנון הזה, אבל קצת יותר פליימקר, קצת יותר קדימה, ממש טיפה, כמו טוני קרוס, אתה זוכר? צד שמאל, כן. עם לברוח לצד שמאל שם, ואנחנו נראה את פדה וקמבינגה, וסליחה, בלינגהם. גם אם אני לא... מי שיוקרב הוא בעצם כנראה רודריגו. שזה לא יוסיף... אתה אומר הם שנו את המערך? כן. יש על זה הרבה דיבורים. 4-4-2, אתה אמרת את זה, נכון? כן, רשמתי לנו את זה בקבוצה בוואטסאפ שלנו. 4-4-2.
כן, אומרים וואי, זה- שאנצ'לוטי מאוד רוצה לחזור למערך הוא הזה. עשה את זה, נכון? עם גולר עם גולר, וזה, גולר אבל ובראים. זה לא החזיק, הוא נפצע, איך קוראים לו? נכון, בראים נפצע. זה אגב, היה המערך נראה שאתה טוב. אומר שהוא... כן, זה המערך שבספרד מדווחים שאנצ'לוטי מעניין. שוקל לעבור למערך הזה, במשחקים הגדולים בעיקר. כלומר, במשחקים הקטנים, כן, רודריגו יקבל את הקרדיט, אבל במשחקים הגדולים... זה קישור מעובה. קישור מעובה, בדיוק. כאילו, אנצ'לוטי כל הזמן מדבר בראיונות על למצוא את האיזון, למצוא את האיזון, למצוא את האיזון. הוא מאמין שזה האיזון, צ'ואמני זהו. וקמבינגה ביחד. אז בגלל זה, יש מצב שבגלל שרודריגו אמבפה וויני למעלה, תשמע, זה יוצר כל עומס. כך הרבה שמן זה למדורה. זה עומס כזה. כי הוא מנסה, הוא מפרגן. כאילו זה לא שתיים. הדבר המפחיד זה רודריגו. הדבר המפחיד זה רודריגו. מה, שירד כאילו? תשמע, אנחנו רואים את המאבק על המעמד שלו, כמה הוא מאוד רוצה להיות שם, לא, אבל ושיחשיב אותו חלק מהרביעייה, למרות שהוא נחשב. כן, אבל אם אנצ'לוטי עובר למערך הזה והוא בונה על זה, אז זה בעיה בשבילו. זה בעיה, וזה מוסיף, כמו שאמרתי, שמן למדורה, ורודריגו מאוד לא יאהב את זה כנראה. ותחשוב, כולם רוצים אותו. כל אירופה מחכה למהלך הזה. הטלפון של רודריגו כבר אבל קשה לי מלא להאמין. שיחות שלא נהנו מפאפ. זהו, קשה לי להאמין. אנצ'לוטי אבל. יהיה חייב למצוא את הפתרון לזה. תשמע, אני מאוד מפחד לאבד את רודריגו. אני חושב שהוא נכס אדיר לריאל מדריד. כן, הוא לא אבל- נופל משלושת שחקני ההתקפה האחרים, הוא לא נופל מבלינגהם, אמבפה וויניסיוס. כן, אבל אל תשכח, בעונה של בנזמה, הוא לא היה משחק הרבה. הוא היה סופר סאב כזה. אתה מדבר בהתחלה לפני העונה הקודמת, לפני אתה שנתיים. מדבר על התקופה הוא פשוט שנה שעברה של הסופר שיחק. סאב מול סיטי. זהו, שנה שעברה הוא שיחק הרבה, כי לא היה לנו את בנזמה. נכון. אז זה הגיוני עכשיו שאמבפה בא, אז רודריגו יקבל, כאילו אגב, הוא יחזור שיחק, לזה הוא היה גם שלפני חלק שנה. מהשלישייה עם בנזמה. כן, אבל הוא לא... אתה לא זוכר שהוא לא היה פותח? הוא היה הרבה פעמים גם בספסל, זה כן. אז יש מצב שהוא יחזור לתקופה הזאת. יש מצב, אני מקווה מאוד שלא. ובתקופה הזאת הוא היה מתלונן הרבה. אני מקווה מאוד שלא, אבל גם רודריגו צריך להירגע עם כל התלונות, ואגב, בנושא הזה, ריאל מדריד הוציאה הודעה לכל השחקנים, אין יותר רעיונות ללא אישור. וואלה. אין רעיונות ללא אישור, במיוחד בגלל רודריגו. במיוחד בגלל רודריגו זה, תשמע, הרבה גם דיברנו על זה בפודקאסט הקודם, וקצת יצא תגובות לא נעימות כלפינו, אבל כאילו, הכוונה היא שרודריגו הוא שחקן נהדר שמתבזבז כרגע בריאל מדריד. זהו, אבל אם אתה נגיד מוציא את רודריגו, וקרבחל הולך לשחק, אז זה יזכיר את התקופות של קרבחל. שהוא היה עולה הרבה בימין, מגביע או כן, חד במחליף. משמעי. אז זה טוב לקרבחל. זה טוב מאוד לקרבחל, אבל אנחנו רוצים מה שטוב לקבוצה. זהו, אז זה דווקא מעניין מה שאתה אומר, 4-4-2. כן, תשמע, אנצ'לוטי, אמרנו, איזון. זה מה שהוא מחפש. כאילו, גם אם נפצע לך, נגיד, שחקן בקישור, יש לך תמיד מישהו לשים. יש לך תמיד גולר, מישהו לשים, זה. יש לך את גולר, דיאז יחזור בראים, יש לך מי לשים. זה לא הבעיה. גם מודריץ'. מעניין. זה לא הבעיה. וואו, עשית לי חשק, אני מת לראות אותה. 4-4-2. מתי נראה את הנדריק פותח? לא, הנדריק הוא... בוא'נה, גם הוא היה צריך להכניס גול, לא? תשמע, משחק שעבר. אתה מדבר על הדאבל היה לו פסים בעיטה, אמבפה. כן, היה לו הדאבל פסים משקוף. אמבפה. אתה אומר, בונה, בן אדם הפקיע מול שטוטגרט את הגול הזה, ואת זה הוא לא מפקיע. איזה באסה זה היה, כן, איך רציתי שהוא יפקיע עוד גול אחד, אבל כמה וואו. דקות אחרי זה, הסחיטת פנדל באמת הזאת. מעניין מה יקרה אם הוא ישחק משחק שלם. יש לי חדשות בשבילך, תכף נגיע לזה. כן? אוקיי, אז אנחנו עכשיו נדבר על המשחק הבא. הוא והגעת נגד, לחדשות. נגד אלאבס, מחר, ב-10. זה משחק בית, נכון? משחק בית. בברנבאו. הרבה חלק משלושת בברנבאו. המשחקים הרצופים בבית שלנו, בברנבאו, האהוב שלנו. אז בוא ככה, תן לנו כזה הקדמה על המשחק הזה. טוב, אז ברלבו, בספרד, אומרים שהנדריק צפוי לפתוח מחר. אמרתי לי זה גם משחק שעבר. אמרתי לך, לא, אמרתי לי זה משחק שעבר. אמרנו שבמשחקים יש הקרובים מצב הוא יקבל את שהנדריק ההזדמנות. במשחקים הקרובים דיברנו בפודקאסט שעבר, אבל היום, דווקא במשחק הזה, שהוא קשה, במשחק שמעת? הבא, הוא הולך לפתוח על חשבון רודריגו. ככה לפי רלבו, אני לא יודע, אני מה לא איזה... אמבפה ילך ימינה?
לא. מה יהיה? הנדריק יישאר בימין. באמת? בימין. הוא יכול? בוא נראה. אנחנו לא יודעים עדיין, לא ראינו אותו יותר מדי. אוקיי, אז בוא תמשיך ככה. אבל לצד ויניסיוס ואמבפה הוא יפתח, ככה לפי הדיבורים, וגולר גם צפוי לפתוח. אז אנחנו יכול להיות שנראה מחר גם את בראים, גם את גולר וגם את הנדריק, למרות שאני לא בטוח לגבי גולר, כי זה היה קצת לפני הדיווחים שבלינגהם אמר שהוא רוצה לשחק. אז יכול להיות שבלינגהם יהיה על גולר, אם בלינגהם לא יפתח, זה יהיה גולר במקומו. בצד שמאל, כן? בצד שמאל. תשמע, יש לאלווס שחקנים לא רעים, הם פתחו את העונה בצורה טובה, עם מקום 6 בניגוד לציפיות. תשמע... זה מקום טוב, לתחילת עונה. כן, היא גם לא קבוצה שסופגת יותר מדי. מי זה? מי מעלה? אתלטיקו, אנחנו, ברצלונה? אני אמרתי לך, אני לא מסתכל על הטבלה לפני מחזור 10. יותר מדי, רק על היריבות שלנו, מי שמשחקת נגדנו. אבל יש להם שחקנים, יש להם את ויסנטה, שהוא קשר ימין. עונה ראשונה שלו במועדון, הוא יודע ללחוץ גבוה, הוא יודע לנהל משחק. יש לו כבר 2 שערים העונה. צריך לשים עליו עין. יש להם את החלוץ טוני גרסיה, שהוא גם מאוד מסוכן. ואת הנגליה, שהוא בלם שיודע לתת מאבקי קרקע טובים, אז לאמבפה צפויה עבודה לא קלה. טוב, הוא יכול להתמודד איתו. יכול להתמודד עם כולם. אז זהו, רודיגר חוזר, נכון? רודיגר חוזר, רודיגר סליחה שיחק. לא, כן, הוא חוזר להרכב, כי הוא לא פתח. אבל קרבחל עדיין, אתה אומר, הוא לא ישחק. קרבחל, אני מניח שלא ישחק מחר. קרבחל, אני מניח שינוח, נראה את לוקאס וסקס. יש מצב שמיליטאו הוא יפתח, אתה יודע? לא, אין מצב, כי יש לך חוסר גם בבלמים. ושים את זה, צ'ומני. לא. לא? ומנדי חוזר, כן? מנדי חוזר. סבבה. תשמע, הרכב סך הכל טוב. וזה גם משחק בית. סוף סוף נראה את הנדריק פותח בברנבאו, מקבל יותר מ-7-8 דקות. זהו, מעניין לראות אותו, יש מצב... 25 דקות בריאל מדריד עד היום, 2 שערים. תשמע, אם הוא יפתח, יש מצב שהולך להדהים פה את כל העולם. אם הוא פותח וכובש שער 2, זה חתיכת אמירה. אתה רואה אותו, אין מצב שהוא, נגיד 60 דקות לא עושה כלום, אין מצב, נכון? תשמע. בדוק הוא עושה משהו. תשמע, אני רוצה להאמין שכן, רוצה לקוות, גם אני ראיתי את התקצירים שלו, של ברזיל. כן. הוא לוקח הכדור מהחצי ומגיע זה שחקן מסוג אחר, אחי. הוא שחקן שלא ראינו, מאוד מזכיר את רומריו ואת רונלדו הברזילאי. יש לו באמת עוצמות פיזיות אדירות, ויציאה מהמקום, תנועה בשטח קטן. משהו הזוי, אני לא זוכר אמרתי את זה כמה פעמים, אני מתלהב ממנו כמו ילד קטן. הבן אדם צעיר ממני בכמה שנים, זה לא מתאים שאני ככה אתלהב ממנו. ומה נראה לך, הם יבואו להסתגר או שחק פתוח? האמת שזה קשה להגיד. קשה להגיד, אני מאמין שהם יסתגרו כמו כל קבוצה בברנבאו, אבל כן יצאו להתקפות מעבר, במיוחד מהכנפיים, יש להם חלוץ מאוד מהיר, יש להם את קיקי גרסיה גם שהוא לא כזה מהיר, אבל אני לא יודע אם הוא ישחק בכלל, כי יש את טוני שאמרתי שהוא קצת עולה עליו במשחקים האחרונים. תשמע, משחק מאוד מעניין. אני צופה פה שערים. לנו או להם? גם וגם. אני תכף נגיע לאימורים, אני אגיד לך את התוצאה שלי. אבל משחק מאוד מאוד מעניין בברנבאו. צפוי להיות קרב. אנחנו צריכים להדביק עוד את הפער. למרות שהם שיחקו לפני יומיים. כן, תשמע, אין מה לעשות. זה הליגה עכשיו. זה הליגה עכשיו. זה תמיד ככה. עכשיו יש גם את ליגת אלפות, אז זה עוד יותר, עם 8 משחקים במקום 6 משחקים. נקווה לטוב, אני מאמין שיהיה טוב. ואתה רואה את אנצ'לוטי דקה 60-50 מתחיל להוציא שחקנים? כי חשיבה על אתלטיקו יום ראשון? לא. אנצ'לוטי יש לו בעיה. לפני דקה 70 אין דבר כזה חילוף אצלו. למרות שיש הרבה זמן התאוששות, משלישי עד ראשון. משלישי עד ראשון, יש לך את הזמן. יש לך את המרווח נשימה הזה, לבוא, לתת לשחקנים יום מנוחה אחרי המשחק, ואז לחזור לאימונים. אבל, תשמע, בוא נעבור את אלווס, אחרי זה אתלטיקו מדריד, גם משחק סופר קשה.
זהו, אז עכשיו הגענו למשחק נגד אתלטיקו. תשמע, אחי, זוכר פעם האוהדים של ריאל היו במתח כזה מול ברצלונה, נכון? כי נכון. בתקופות שהם היו מנצחים אותנו. מפרקים אותנו. ועכשיו אני מרגיש שזה עבר לאתלטיקו. וואו. נכון אתה מרגיש את זה? המנחוס שלנו. כאילו אתה לא אומר, זה משחק כמו פעם, קל. המנחוס שלנו. כאילו מה קרה בשנים האחרונות שזה ככה? אתלטיקו ותחשוב, מאוד לקחנו חזקה. אליפות, ליגת האלופות. אתלטיקו מאוד חזקה, היא איכשהו הכבשה השחורה שלנו. פשוט, תשמע, גם המשחק יהיה במטרופוליטנו, שזה בית, משחק מאוד, אצטדיון מאוד ביתי. מאוד מאוד קשה. זהו, אתה יודע מה אני חושב שהשפיע על התקופה הזאת? זוכר את המשחק הזה שהם ניצחו אותנו בהקדם עונה? שהם פירקו אותנו? שם התחיל פתאום משחקים הקשה. תמיד היה לנו יחסים כזה של שנתיים, אנחנו שנתיים, אתה זוכר את ה-4-0 שהם נתנו לנו לפני כמעט עשור, אני חושב. זה תמיד, שנה שאנחנו מנצחים, לא, זה היה אנצ'לוטי לדעתי. כן? אנצ'לוטי או זידן. אני חושב לא, יכול להיות שזה היה סולארי, ואחרי המשחק הזה סולארי פוטר וזידן הגיע. זה היה נדיר, אחי. אני חושב שזה היה המשחק שפיטר את סולארי, אני לא בטוח, לא סגור. זהו, יכול להיות שזה סולארי, כן. תשמע, זה יהיה סופר קשה, אצטדיון מאוד ביתי, גריזמן, מולינה, דפול, אובלק, שחקנים מאוד איכותיים, גלאגר. הם הביאו שחקן מסיטי, לא? חוליאן אלוורס. וואו, טוב. שחקן מצוין, ילד עדיין. יש להם באמת סוללת כוכבים אדירה. מרקוס יורנטה, שלפי סוף הסקור, השחקן עם הציון הכי גבוה שלהם, בממוצע כל העונה. יש גם את האור מריאל, נו? איך קוראים לו? מרקוס יורנטה. כן, מה אני כזה? בריוס, הקשר האחורי, הקולומביאני, נהדר. יש להם באמת רשימה בלתי נגמרת של שחקנים. אבל אל תשכח, יש לנו את אמבפה עכשיו. יש לנו את אמבפה, אבל... והנדריק. אבל, כמו שאנחנו יודעים, קשה לנו לכבוש. זהו, בגלל שיש לנו עכשיו את אמבפה, אני אומר. ציינתי את זה בכוונה. אני לא סתם אמרתי את המשפט הזה, כי אתלטיקו מדריד ספגה רק 3 שערים העונה בליגה. וואלה. רק 3 שערים בליגה. כלומר, פעמיים מול ויאריאל, ועוד פעם אחת, לדעתי, במחזור האחרון. אתה חושב שהאוהדים יציקו לויני? תמיד. לא, זוכר מה הם עשו לו, כן? הם תלו את הבובה שלו על הגשר. הם לא נענשו על זה, נכון? משהו רציני? נענשו לאחרונה, אם אני לא טועה, פורסם ש... לא, זה היה אוהדים של ולנסיה. זה אוהדים של ולנסיה שנכנסו, ששנתיים לא יהיו במגרש. לאתלטיקו לא נראה לי שהנישו אותם יותר מדי. האוהדים של אתלטיקו שתלו את הבובה על הגשר, הם נכנסו לכלא. בדוק? נכנסו לכלא לכמה חודשים, אם אני לא טועה. זו היה הסתה. ולפחות אנחנו יודעים שבמנהלת ובמשטרה הספרדית מישהו מטפל בדבר הזה. כן, אבל נראה לי הם ינסו להיות מתוחכמים, כאילו, אבל הם יעשו משהו... יום ראשון זה הסיוט של ויניסיוס לדעתי, מהבחינה הזאת. לא, הם התחילו איזה מתי הם משחקים? מחר גם? אני לא עוקב אחרי. אם הם משחקים מחר, הם יתחילו ממחר. אני חושב שהם שיחקו אתמול. שיחקו אתמול ועשו 1-1. הם התחילו להדליק... עשו 1-1 אתמול. הם התחילו להדליק את השטח. נראה לי שהם התמקדו להציג לויניסיוס, כי ראית, האוהדים כן. ויניסיוס משפיע על המשחק. ויניסיוס משפיע על המשחק, כשהוא מרוכז, הוא יכול לעשות דברים מטורפים. כשמוציאים אותו מהאיזון, הוא עדיין יכול לעשות, ואפילו לפעמים יותר, הכאוס מכניס אותו יותר, ולפעמים זה מחזיר אותו וגם, אתה יודע, אם הם יעשו משהו קיצוני הקהל, לפי דעתי השחקנים צריכים לרדת מהמגרש. בוא נראה מה יעשו. תשמע, אם זה גזענות... לא, זה אוהדים שהכי לוקחים לקצה את הדברים האלה. אם זה יהיה גזענות ודברים אלימים, לרדת מהמגרש. הם הקצינים האלה. אם זה יהיה, אתה יודע, שריקות בוז, ויניסיוס תהיה ילד גדול ותסתום את הפה, תשחק כדורגל, אתה כוכב של ריאל מדריד, ברור שישריקו לך בוז. זהו, בגלל שעכשיו התמקדו בויניסיוס, לפי דעתי זה היה המשחק של אמבפה. זה המשחק של אמבפה יגיד, הגעתי. וואו, אני מה זה חושב שלא. מה אתה אומר, הוא יעשה ככה? אני מה זה חושב שלא. כי אמרנו, ההגנה של אתלטיקו, במיוחד מרכז ההגנה, כן, אבל זה משהו קשה, זה חומה. אבל תחשוב, הוא סופר על השחקן הזה, הוא עוד לא שיחק בקבוצה, נכון, הוא סופר על. הוא עוד לא שיחק במשחק כאילו קשה.
הוא עוד לא שיחק משחק סופר קשה. עוד איך תדע. תשמע, יכול להיות. כאילו, אם הוא כובש שם נגיד צמד, זה אמירה. אבל זה משחק קשה, אני לא הייתי מצפה לזה. שם יהיה 4-4-2 נראה לך? כבר? כי כן. קמבינגה יחזור כבר? אם קמבינגה חוזר כבר, אז כן. אז יהיה לו יותר קל להתבטא להם. תלוי בקשירות של קמבינגה. לא, אין לו... כן, אבל אתה חוזר מפציעה. כן, אבל אין לו התאקלמות. איכשהו חוזר, קמבינגה. כן, כן, אבל זה חודשיים פציעה, אני לא חושב שהצוות המקצועי ייתן לו לשחק יותר מדי. הוא לא יפתח, אתה אומר? אני לא מאמין. רגע, מחר הוא לא בסגל? לא, עדיין מוקדם. אז הוא לא יפתח. עדיין מוקדם, לא. אגב, אתלטיקו, 3-0 על ג'ירונה, 3-0 על ולנסיה. ג'ירונה לא... תוצאות מאוד טובות. לא משנה, אי אפשר לבטל את זה. לא, אבל איך התחלתי את הנושא הזה? שמרגיש לי שגם האתלטיקו, גם האוהדים וגם השחקנים, הם כאילו, הם נהיים אנשים אחרים. לפני הדרבי. בדרבי כמו זה בקלאסיקו. בדרבי לא, אבל עכשיו בכלל, הם כאילו באטרף. בגלל זה גם מנצחים אותנו. בגלל זה מתחילים לנצח אותנו. כמו שאמרתי, זה תמיד היה תקופות. תמיד היה תקופות. יכול להיות שאתה תנצח עכשיו ביום ראשון, ועכשיו שנתיים אנחנו ננצח אותם. שמע, זה מנחוס. אגב, לפני 4 ימים, זה היה... 2 ו4 ימים, זה היה בדיוק הפעם האחרונה שניצחנו את אתלטיקו. ב-18/9/22. כן, הנה, אתה רואה. טורף. 2 עברו, והגיע הזמן. אני מדבר על ניצחון ליגה. וה-5-0, זה היה לפני... זה היה מזמן. 3 שנים, נכון? זה היה מזמן. אוקיי, אז ביום ראשון יש לנו משחק נגד אתלטיקו, דרבי, אצלם, כן? במטרופוליטן. בשעה 10. במטרופוליטן. ב-10? אני מעריך שכן. וואי, זה משחק. משחק מטורף. אני מקווה שלא יהיה מלחמה, שנראה את זה בכיף. אני מחכה. וואי. זהו, אז אנחנו עכשיו נדבר על קמבינגה, כאילו על החזרה שלו, כאילו נרחיב יותר, כאילו זה תראה, קמבינגה תשמע, ההשפעה שלו על המשחק מטורפת, אחי. גם שהוא משחק מגן שמאלי, זה. עכשיו, אני מת לראות אותה עונה בגלל שקרוס לא נמצא. אני אגיד לך על מה אתה מדבר. השוני כשקמבינגה משחק, יש לו תכונה אחת שאין להרבה שחקנים. התזזיתיות שלו. הוא פשוט זריז עם הכדור, הוא נכנס לחורים בצורה הנכונה, הוא בא לפתוח קרוב לכדור. הוא גם בשל. אין לו הרבה מספרים, אין לו הרבה בישולים. לא, אבל הוא יכול לשלוח את הכדור פתאום, נגיד אתה למעלה. פחות הסטייל שלו. לא, לפעמים הוא נותן לך את הכדור. לפעמים הוא נותן, אבל זה פחות הסטייל שלו, הוא צריך, קמבינגה, הסטייל שלו זה לבוא, לעשות ריצה קצרה בדריבל, לתת פס שישחרר את כל המשחק. זה קמבינגה שאני מצפה לראות. אני מצפה לראות את בילדאפ של צ'ואמני חוטף כדור, קמבינגה לידו, קמבינגה עושה כמה תנועות, מוסר לבלינגהם / פדה ולוורדה, ומשם זה אמור להתפרץ להתקפה. זה מה שאני מצפה לראות בבילדאפ של ריאל מדריד, כשקמבינגה יחזור. זהו, אני תמיד שהייתי רואה אותם משחק עם קרוס, הרגיש לי מבחינה אישית, איך שראיתי את הדברים, שקרוס, הוא כאילו אומר לו, תירגע, כאילו אל תתפזר. יש לו את הבעיה שהוא מתפזר, יש לו את הבעיה הזאת. אני אוהב את זה, קמבינגה הוא לא צפוי, אחי. אז עכשיו קרוס תמיד היה מגביל אותו, אז מעניין אותי לראות עכשיו שהוא בלי קרוס. שיש לו יותר חופש. אז זהו, כאילו... תשמע, מעניין מה שאתה אומר, מעניין מאוד. אני בטוח שהוא למד הרבה מטוני קרוס, הוא כבר יודע יותר טוב לעשות את התנועות האלה. אבל תחשוב, הוא יקבל, הוא יכול פתאום להרגיש שאני הבוס של הקישור. לא חושב. כי לקישור הוא האחרון בהיררכיה שם. כאילו מבחינת הרביעייה, שאם אנחנו מדברים על פדה, בלינגהם, צ'ומני. לא יכול להגיד את זה, הוא לא... נכון, אבל כאילו... וצ'ומני לא יכול להגיד את זה גם. יכולים להגיד לו. לא, מה? בסופו של דבר הוא צריך להיות ממושמע. ואומנם לאנצ'לוטי אין סדר מסוים לשחקנים, והוא נותן להם חופש פעולה לעשות מה שהם רוצים, אבל כמבין גם מה שטוב אצלו, זה שגם אם אין לו את הפסים החכמים מדי,
יש לו אינטליגנציית משחק ברמה מאוד גבוהה. כן, מה לשתיהם. כן, לצ'ואמני אין את יש להם, זה, פחות, לפדה לא יש כמו את זה, אצלו. אבל... כן, אבל לא ברמה שלו, נגיד. כן, מה שהיה זה לקרוס. טכניקה יותר. יש איזה לקרוס ברמה פסיכית, כאילו. קרוס בין הקשרים הכי טכניים שהיו. אז בגלל זה, עכשיו יהיה לו את זה, ופראי, הוא יכול להביא לך משהו חדש. כן, הוא יכול להביא פה שינוי מרענן מאוד. זה מה שחסר לפי דעתי, במשחקים כן, האחרונים שאתה... מה שאמרתי, תזכור מה חסר לנו שאמרתי, את ה- הפודקאסט הזה מצולם, כולכם רואים. ריאל מדריד תתחיל להיות טובה, 2 משחקים אחרי שקמבינגה בהרכב. ושלא ייפצע. לא לדבר שטויות, ה- שישאר בריא. תגיד, הפציעה שלו זה משהו שהוא נסגר, או שזה יכול... שמע, תמיד יכול לחזור. תמיד יכול לחזור, כל זה קרה פציעה. לו בנבחרת, כן? זה קרה לו בנבחרת. לא, זה קרה לו באימון מול צ'ואמני. תיקול של צ'ואמני. כן, אבל במשחק נבחרת... לא. זה היה בריאל מדריד? בריאל, בהקדם עונה. כן? ממש רגע לפני תחילת כן, העונה. כן. חוסר מזל. ונקווה שהוא יהיה בריא, וכולם בריאל יהיו בריאים. לא, הוא הולך להיות פסיכי בלי קרוס. אני אומר לך, אני הייתי עוקב אחריו, הייתי רואה תמיד שקרוס... אתה חושב שהוא יפרח עכשיו יותר? כן, כי קרוס היה... הלוואי, עוצר הלוואי. אותו, אמר לו, תירגע. הלוואי. אני דווקא מפחד שזה יעשה את האפקט ההפוך, והוא יעשה יותר טעויות. ולקמבינגה יש את הטעויות שלו. תשמע, אני רואה את שחקני ריאל, וכולם מהודקים, אחי. צ'ומני מהודק, ולוורדה. כל אחד יש לו את התפקיד שלו. אתה מבין? מנדי, הם שחקנים מהודקים, וחוץ מוויני שהוא פראי, אין לך... דווקא פדה מאוד פראי. פרדה יכול להיות לך פתאום בצד שמאל, ואז בכנף ימין. לא, התכוונתי פראי, כאילו לשים זין על כולם, ואני עכשיו ממציא משהו, הבנת? כן. אז לזה, יש איזה לקמבינגה וויני. ולהנדריק. הנדריק, אני לא מכיר אותו עדיין, אבל הבנת שרוב... מספיק הפעולה של רוב הביתה השחקנים מול שלנו שטוטגרט להבין שהוא אומר, מהודקים. פאק איט, אני לא מוסר לכם, אני בועט את זה, זה אומר על החוצפה שלו. כן, יכול להיות שיש... זה שחקנים שיש להם חוצפה, על גבי אמרו חוצפה, ארס חיובי. אני לא אזכיר באיזה ערוץ, אבל... תשמע, אפילו שאני חושב על זה, יש לזה גם לקרוס, אבל בצורה אירופאית יותר. כאילו, אתה מבין למה אני מתכוון? הוא כן פראי, אבל... וואו, לדמיין את טוני קרוס כפראי, אני לא מסוגל, זה השחקן הכי קלאסי שראיתי. זהו, אבל למדתי, הוא מביא את זה בסטייל אירופאי. בקלאסה. כן. אז יש לו... יש, אני יכול להבין על מה אתה מדבר, אני יכול להבין על... אבל התזזיתיות של קמבינגה זה משהו ש... אני אומר לך, הוא הולך... מטורף. היציאה מהמקום, גם בשטח קטן. כלומר, יבואו אליו 1 מול 3, וראינו את זה כבר כמה פעמים, הוא יכול לצאת מהמצב הזה. דברים שלא הרבה שחקנים יכולים לעשות. גם תחשוב, יש לו עכשיו... יש לו הרבה כוח פיזי גם. יש לך 3 כנפיים שאתה יכול למסור להם. כן, יש לך את אמבאפה, יש לך את ויניסיוס. זה בכלל יכול לפתוח. יש לך את רודריגו, יש לך את בלינגהם באמצע, את פדה באמצע. תמיד יש לך מישהו. זה קטע, בדיוק מה שחסר לנו, נפצע לנו על ההתחלה. בוא נראה, אנחנו עדיין לא יכולים להיות בטוחים ב100%, אבל אני מאמין שהוא הפתרון. אז בוא, אנחנו רוצים כזה להוסיף פינה חדשה, תמיד בסוף הפרק. ככה נאמר על המשחק, נראה לי צדקנו. אז מה ההימור שלך למחר? אני מעריך 4-2 ריאל מדריד בברנבאו. מעריך לפחות שער של הנדריק. הנדריק, בובי, תביא לי גול אחד. אז אני חושב 1-0. קטן, אני חושב שיהיה משחק קשה, ואנחנו 1-0 נצא. שמע, יכול להיות, אני הולך על משחק רב שערים. ההימור שלי, ההימור שלך. נראה מי צודק. אז... אם כבר אנחנו, אתה יודע, לא נקליט עד אתלטיקו, בוא נאמר גם על אתלטיקו. צודק, כן, אתלטיקו. וואי, אין לי הימור לשם. מה יש לך אתה? תשמע, אני באמת אומר שמשחק קשה, ואני הולך על 1-1. אני לצערי, אני אומר שאנחנו נפסיד. אני אומר 2-1. אתלטיקו תקצה לנו את הרצף? כן. וואו. אם זה היה בברנבאו, הייתי אומר אחרת. אני מאוד מקווה שאתה טועה, ואני אשמח להיפגש איתך יום שני הבא ולצחוק עליך. ואם עוד היה לא תבוא. אז תודה רבה לך, יוני. תודה רבה לך. אז נתראה בפרקים הבאים, שיהיה לנו בהצלחה. אל תשכחו לעקוב אחרינו, אינסטגרם, יוטיוב, בקרוב בספוטיפיי בעזרת השם. כן, מה קורה בספוטיפיי? אנחנו נמצא את הפתרון, אנחנו נעשה את זה בעזרת השם. אבל אל תשכחו לעקוב אחרינו, תגיבו לנו,
ואללה מדריד. אה.